ליעקב ניצן, אבא של סמל ראשון, גלעד ניצן, השם ייקום דמו. שלום יעקב. שלום וברכה. אתה משתתף היום יחד עם משפחות נוספות בהפגנה בשעה 7 מול בית ראש הממשלה, כשמה בעצם חשוב לכם לומר? יצאו היום שתי ידיעות. ידיעה אחת, שמדינת ישראל מגדילה את הסיוע הומניטרי ל-500 מסעיות ביום. בד בבד יצאה ידיעה מהמודיעין האמריקאי שכנראה רוב החטופים כבר אינם בין החיים. במציאות כזו, שאנחנו מצד אחד רצנו קדימה והתקדמנו בכל מערכת הלחימה הזו, צעד אחרי צעד, בצורה מהודקת ומדויקת, הכנסנו ושמנו את היד שלנו לקנה הנשימה של סינואר ולחצנו אותו ממש עד הרגע האחרון. לפי רוב הדיווחים, רוב החיילים, רוב המחבלים כבר חוסלו ואו לא יכולים להילחם. אנחנו נמצאים צעד אחד לפני ניצחון. בנקודה הזו רוצים לעצור. אנחנו באים כרגע להביע קול נקי, פשוט, ברור, של חיזוק הממשלה, לא לעצור לפני רפיח, להמשיך קדימה, להבין שזה המשימה, זו המשימה של כולנו, ועם הדבר הזה להביא את הניצחון ולהחזיר את החטופים הביתה, בעזרת השם, בריאים ושלמים גם. כשאתה בא בעצם כאבא של גלעד, אבא של לוחם שנתן את החיים שלו כדי שאנחנו באמת נכניע את האויב, אתה חושש? אתה בא בגלל שאתה חושש שהממשלה צריכה את החיזוק שלך? כי אחרת היא לא תעשה את זה? לפני רגע דיברתם על כמות האנרכיסטים שמפגינים נגד הממשלה, אנשים ששורפים רחובות, אנשים שרוצים עסקה כאן ועכשיו, במקביל לחצים של ביידן לשחרר 900 מחבלים ברחבי יהודה ושומרון, מתוכם אגב 100 מחבלים עם דם על הידיים, לעצור את הלחימה לשישה שבועות, לאפשר לעזתים לחזור לצפון הרצועה, לחמש את עצמם מההתחלה. אז כן, כנגד הקולות האלו אנחנו כאן באים ואומרים, אני ועוד רבים מחבריי בפורום הגבורה ועוד על ידי רוב עם ישראל השקט, השפוי וההגיוני, להגיד לממשלה, אנחנו פה איתכם, אנחנו בעד להמשיך, אנחנו מבקשים ודורשים מכם להביא את הניצחון ולא לעצור. ולמרות שאנחנו בסך הכל באים לאזן, לא באים לעשות, לא באים להחליף אף אחד מהרמטכ"לים או מהשרי הביטחון וכן הלאה, אלא רק באמת לתת את הכוח ואת הקונטרה השפויה של עם ישראל שדורש להביא את הניצחון עד הסוף. אתה מרגיש שבמידה מסוימת אתה משלים את הפעולה של הבן שלך? משפט גדול. לגלעד היה משפט חזק, שאומר, במקום שאנשים יהיה איש, אבל אם יש אנשים, תדאג להיות ראשון. זה מה שהוא תמיד הוסיף. להשלים את המשימה שלו זה גדול עליי. הוא היה הרבה יותר טוב ממני, והם היו הרבה יותר טובים. הדור הזה שלנו, של הילדים, זה דור שהלוואי ונזכה להיות ראויים לו. אבל הקורבן הזה והכאב הזה שאנחנו סוחבים גם ברמה האישית וגם ברמה הלאומית, אנחנו נעשה הכל כדי שלא יהיה לשווא. הוא הלך לשם כדי לנצח, הוא הלך לשם כדי להחזיר חטופים הביתה. יש לנו שכנים, משפחת אור, שבנם אבינתן הוא אחד מהחטופים. וגם הם יהיו בהפגנה היום בערב. כולנו באים באותה קריאה. תשאירו את הגאווה הלאומית, תשאירו את קרן ישראל גבוהה, ובואו ננצח. בואו ניקח את הכאב הזה למקום של מרים את עם ישראל למעלה. לא למקום שאנחנו נלך עם הזנב ונרגליים ונהיה מושפלים. יעקב, אבא של סמל ראשון, גלעד נחמיה ניצן, לוחם בסיירת גבעתי, נפל בקרב בצפון רצועת עזה, בן 21 בנופלו. אני מודה לך, יעקב. גם על הדברים, גם על הקורבן העצום שהקרבתם בעצם בשביל כל עם ישראל. ואנחנו כאן נעשה את המאמצים שלנו, שהקורבן הזה חס וחלילה, הוא כבר לא היה לשווא, אבל שאנחנו נמשיך את המומנטום שבעצם הילדים היקרים האלה הביאו לעם ישראל. תודה רבה שהיית איתנו. כאמור בשעה 7 בית ראש הממשלה. אמן.